בשם כל מי שטרם חזר, בשם כל מי שאיבד, בשם כל מי שכאב, תודה שבאתם, שהגעתם לכאן. אנחנו כאן הערב לא רק כדי לזכור, אלא גם כדי להקשיב לקולות שנכתבו בלב סופה, בלב הקרב, ברגעים של ודאות כואבת מול אי ודאות מוחלטת. המכתבים שאנחנו עומדים לשמוע נכתבו במהלך השנה וחצי האחרונות, מאחת התקופות הקשות והמדממות שידענו כאן, מלחמת חרבות ברזל. ה-7 לאוקטובר הפך מעוד ציון של תאריך לשבר וזיכרון, לקריאה פנימית של תקווה שמהדהדת עד היום. בתוך כל הרעש הזה יש גם מילים שחיילים לוחמים כתבו מתוך אהבה, מתוך ערכים, מתוך כאב, מתוך רצון להיאחז באור, גם ברגעים של החושך. וגם מתוך תקווה שלעולם לא יקראו את מכתבם, שהם יחיו והמכתב שכתבו יהפוך לעוד בדיחה משפחתית בחייהם. הערב הזה הוא ניסיון עדין ואנושי לקרוא את המילים ההן בקול רם. לצקת בהן חיים ולומר לכותבים, גם אם אינכם פה בגוף, אתם כאן איתנו ואנחנו שומעים אתכם. חברי תיאטרון המניין, חבריי היקרים, חלקם שנמצאים כאן, בחרנו קטעים נבחרים של מכתבים מתוך הספר, אם אתם קוראים את המילים האלה. עדות מהלב של לוחמים שיצאו להגן ונשארו לעד בליבנו. את הערב נלווה בניגון ושירה, בהמון הקשבה ובאהבה. ערב נעים. שירים עד כאן, נתנה לנו ערכה, עד שהזמן שלנו יעצור. היו גשמים ועוד, מה עוד אפשר לרצות? מה עוד אפשר לרצות? יפים ממני וממך, יפים ממני וממך. האדמה לקחה, שירים עד כאן, דקה אחר דקה, קצרות ואוהבות וכואבות, אבל האחרונה סופית וארוכה, סופית וארוכה. שעון השמש והחול, שעון השמש והחול, הגיע עד לקו. אוריה כהן, סמ"ר אוריה כהן, זיכרונו לברכה, מאשקלון, לוחם גדוד ב-614, בית ספר להנדסה קרבית, נפל בקרב בצפון רצועת עזה, הותיר אחריו הורים, 4 אחים ואחיות ובת זוג, בן 20 בנופלו. אוריה כתב את מכתבו האחרון בפתקים בטלפון בערב שבו נכנס לעזה בתחילת התימון הקרקעי. הוא סיפר על המכתב לכמה חברים וגם למחנך שלו מכיתה י"ב, שאיתו הוא נשאר בקשר עד הרגע האחרון. בהזכרת ה-30 של אוריה הגיע המחנך אל בית הוריו ומסר להם את המכתב האחרון של בנם. אוריה כהן. אבא, אמא, מה מצב? איזה כיף, כולם באו לכבודי. תקשיבו, אני מבקש מכם לא לבכות עליי יותר מדי. עשיתי מה שבאמת רציתי. הלכתי מכוחכם להגן על המדינה שלנו ולפגוע באויב. הייתי במקום בו הייתי רוצה להיות כל שירותי בצבא. אני יודע שזה עצוב וקשה להיפרד. אך הלכתי בשביל העם שלי, ואתם, המשפחה, חלק מהעם שלי. כמו שהעם לא נפרד, גם אתם לא נפרדים ממני. תמיד נשאר חלק מהעם הנצחי הזה. היה ברור לי שאני הולך למקום מסוכן, אך זה כלל לא עניין אותי. בראשי מחשבה אחת, שלא תיפול עוד שערה מראשו של יהודי. ראיתם, בלוויה שלי הגיעו מאות אנשים שאני לא מכיר. כולם באו להעריך ולכבד אתכם על מותי. כולם עם דגלי ישראל עמדו בראש מורם מול האויבים שלנו והשתתפו במסע ההלוויה. סבא וסבתא שעלו מכורדיסטן ותימן רק חלמו להיות חיילים בצבא יהודי במדינה יהודית. אני הגשמתי להם את החלום. כמה סבלנו, כמה נפגענו,
והיום ברוך השם חזרנו למדינתנו. דם יהודי לא הפקר כמו שהוא היה בגלות. בפוגרומים, בשואה הנוראה, בפרהוד בעיראק, נרצחו כמויות של יהודים, ואף אחד לא ביקש את דמם. כנ"ל בתימן, בתוניס ובעוד ארצות רבות. מדינת ישראל וצבא ההגנה לישראל שינה את המשוואה. אני גאה להיות חלק מהשינוי של המשוואה הזו. אמא, אבא, אנא המשיכו את המורשת. חזקו את המשפחה, חזקו את העם המיוחד אליו אתם שייכים. אני מבקש מכם שלא לשקוע הרבה בצער. אומרים שהצער הגדול של הנפטר הוא צער המשפחה. אני מבקש מכם שתתחזקו. אני נמצא למעלה, ליד כיסא הכבוד, הכי קרוב לריבונו של עולם. יחד, כל נשמות החיילים והנופלים מפיגועי האיבה, הנשמות יושבות ומתפללות לחזק את עם ישראל במלחמתו על ארצו, על אחדותו ומדינתו. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. וכמו יעקב אבינו שלא מת וזרעו בחיים, אף אנחנו נזכה להמשיך את חיינו כעם על מדינתנו. אוהב אתכם. חזרתי הביתה אחרי 20 שנה, ובמבט ראשון דבר לא השתנה. שני סוסים קשורים לעץ התאנה, קרטון על הביתון עם חץ לחתונה, רכבות עוטפות זרי סלעים כהים, שלוליות בקרקרות את שיר הצפרדעים. הזקנים יושבים בחוץ ומדברים, ספלים סדוקים של תה, ביסקוויטים עם חורים. אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? מי לקח לי אותם? תרנגולות, פרות, ופה ושם כבשים, שפן בורח כמו שפן לתוך הפרדסים, מרבד טלטן רטוב נוצץ באור ירוק, שועל שקרן בוכה בוואדי לא רחוק. אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? מי לקח לי אותם? ירון צ'יטיס, סרן ירון אליעזר צ'יטיס ז"ל מרעננה, סגן מפקד פלוגה בגדוד שקד, חטיבה גבעתי. נפל בקרב בצפון רצועת עזה, הותיר אחריו הורים, 4 אחים ובת זוג, בן 23 בנופלו. ירון כתב את מכתבו האחרון מתוך עזה, אחרי שבוע של לחימה אינטנסיבית. כשסיים לכתוב, שלח הודעה לחברו הטוב איתן. זה לא יהיה רלוונטי, אבל אם חס וחלילה יקרה משהו, השארתי הודעה בקבוצת הוואטסאפ שלנו, בקבוצה שלי עם עצמי, ורק אתה יודע. משפחה יקרה ואהובה שלי, מי אמור ללמד לילדים בני 23 איך כותבים מכתב כזה? איזו מדינה מיוחדת והזויה. אני מרגיש זכות לקחת חלק מהגנה על המדינה. גם אם אני מתבכיין כל היום שכואב לי התחת מלשבת ולנמר 40 שעות ברצף, אני מרגיש חלק מההיסטוריה שנכתבת עכשיו של מדינת ישראל. אבא, אמא, דורון, דנדן, נובי, יעלי, תודה. תודה שחינכתם אותי על קידוש השם, על חסד ולאהבת הארץ. הכל זה בזכותכם ושלכם. אם לא המשפחה המשוגעת שאתם,
שחינכתם אותי ולא ביטרתם לי וגידלתם אותי על ערכים ועל אהבת הארץ. לא הייתי במקום שאני נמצא עכשיו, מגן על המדינה, לא בקבר. אני מרגיש גאה להיכנס ולהילחם בחמאס תחת הבאנר של משפחת שיטס ושל עם ישראל. תודה רבה על הכל. אתם משפחה לתפארת מדינת ישראל. שרים ומספידים מזכרו. כל מי שמכיר אותי יודע שאתם בין הדברים הכי חשוב לי בחיים. אתם האוויר לנשימה. הצחוקים, החברות האמיתית הזאת. דרה, אני אוהב אותך. את החיים שלי. את נותנת לי את הכוח להמשיך. אין לי ספק שהעתיד שלי צריך להיות איתך. מקווה מאוד שהמכתב הזה לא רלוונטי. ונזכה לעוד שנים רבות ולהקים משפחה יפהפייה. אוהב אתכם המון. עם ישראל חי. נ"ב. לא לעשות לי בושות ולשלוח לחנוך דאום. בין הצפירות בכביש לרחובות המלוכלכים, בין משפחות הפשע לטלוויזיה השטחית, כמו רקפות בין הסלעים, הפנים היפות של הארץ מתחבאים, בין הישנים ברחוב לדקירות במועדון, בין מה שבדרך כלל קוראים בעיתון, כמו רקפות בין הסלעים, הפנים היפים של הארץ מתחבאים, וכשהיא לפתע צריכה שמישהו ישכב לבוץ בתוך זוכר, כן, אתם לא תאמינו איך הם מופיעים, כמו רקפות בין הסלעים, בין הדגלים הכתומים לחולצה הכחולה, בין שוק הפשפשים לקריית הממשלה, כמו רקפות בין הסלעים, הפנים היפים של הארץ מתחבאים, בין מגדלי הפאר למרכז הקליטה, בין פועלים זרים לשדות החיטה, כמו רקפות בין הסלעים, הפנים היפים של הארץ מתחבאים, וכשהיא לפתע צריכה שמישהו ישכב בבוץ בתוך זוכה, לא תאמינו איך הם מופיעים, כמו רקפות בין הסלעים. נווה יאיר אסולין, סמ"ר נווה יאיר אסולין, זיכרונו לברכה, מכרמית, לוחם בגדוד שמשון, חטיבת כפיר. נפל בקרב בצפון רצועת עזה, הותיר אחריו הורים, אח ואחות, בן 21 בנופלו. נווה כתב את המכתב האחרון שלו בפתקים בטלפון. באותם ימים הוא שירת בגבול לבנון, והיה לקראת כניסה קרובה לעזה. הלוחמים בגבול לבנון היו נתונים למתקפות טילים בלתי פוסקות. כעבור שנה נווה נפל בקרב בעזה. כשהוריו קיבלו את הטלפון שלו, הם מצאו בו את המכתב האחרון. היום שאחריי. אני מקווה שאת הדפים האלה אני אצטרך לשרוף בסוף המלחמה ולא יהיה בהם שימוש. אבל אם כן, אז לפחות שיהיה בהם שימוש טוב.
אם קראתם את זה, כנראה שהגרוע מכל קרה. אבל תדעו, באמת, בלב שלם, אני גאה במה שעשיתי, ולא מתחרט לרגע. וחושב שזו זכות גדולה להמשיך את דרך אבותינו בארץ ישראל, ולהילחם עבור האדמה הזאת, ולנקום את דם אחינו היהודים שנשחטו על היותם יהודים. אל תשקעו בעצב על מה שקרה, כי אני במקום טוב יותר. ממשיך לשמור עליכם מלמעלה איפה שאין סכנה, ואני יכול להגן עליכם יותר טוב. יש לי בקשה מכל הקרובים שלי, משפחה, חברים וכל עם ישראל. תהיו טובים אחד לשני, תאהבו יותר, תהיו יותר חברים, תהיו יותר סבלנים, תהיו אנשים יותר טובים כלפיכם וכלפי הסביבה. יכול להיות שכל האסון הזה לא היה קורה אם לא הפילוג ומה שקרה לנו כעם. הרי על שנאת חינם חרב בית המקדש, וכל עולמנו והוגלנו ל2000 שנה ארוכות בגלות עד שחזרנו לאדמתנו והגיע שוב השנאת חינם ואיתה האסון הכבד הזה שחווינו. תמשיכו את החיים, גם אם אני לא ביניכם, אני עדיין איתכם, ועדיין רואה אתכם ונמצא איתכם בכל מקום. גם באירועים שיהיו פה לכולם, בעזרת השם, אני אהיה שם, אני מבטיח. תחייכו, תצחקו, תאהבו, ותנצלו כל רגע בחיים, כי חיים פעם אחת, וזה לא קלישאה, זה האמת האמיתית. אם כבר למות, אז בעד ארץ ישראל. זו הזכות והמצווה הכי גדולה שבן אדם יכול, ועוד יהודי יכול לרכוש לעצמו. הרי אומרים, מי שהציל נפש אחת בישראל, כאילו הציל עולם שלם. אז אני הלכתי להציל ולשמור על כל עם ישראל ועל האדמה הזאת שאני כל כך אוהב. נפרד מכם, אבל לא לתמיד. הרי רק לעולם החומרי הזה שהוא ממילא אבל הבלים. עם כמה אבסורדי שאני אומר את זה, עוד כמה רגעים, בלי לשים לב, אתם כבר איתי פה, ונצחק על כל מה שקרה. הוא מבטיח לכם סיפורים שיהיו לכם הזויים גם בעולם הבא. הראית איזה יופי שראה ברוח סתיו, שדה זהב דעך באופן והדליק נרות חצב. הראית איזה עודן שצעק למרחקים, שדה דמים היה שם קודם ועכשיו הוא שדה פלגים. אל תכתוב נערי, יש פרחים שבני חלוף, יש פרחים שעד אין סוף נשארים במנגינה. אל תכתוב נערי, יש פרחים שבני חלוף, יש פרחים שעד אין סוף עם המנגינה. הראית מה השחיר שם שדה קוצים ונערי שהיה עזוב בקיץ ועכשיו הוא שדה חריש. הראית מה הלובן נערי זה שדה בוכים, דמעותיו הפכו לאבן, אבניו בחו פרחים. אל תכתוב נערי, יש פרחים שבני חלוף, יש פרחים שעד אין סוף נשארים במנגינה. אל תכתוב נערי, יש פרחים שבני חלוף, יש פרחים שעד אין סוף עם המנגינה. אביעד ניימן, רס"ר שלמה אביעד ניימן, זיכרונו לברכה, ממצפה יריחו. לוחם בגדוד 222 חטיבת כרמלי, נפל בקרב בדרום לבנון. הותיר אחריו אישה, 4 ילדים, הורים ו11 אחים, בן 31 בנופלו. אביעד כתב את מכתבו האחרון בפתקים בטלפון, כשהיה בלחימה בעזה. הוא יצא מעזה בשלום, ובהמשך נכנס לתמרון בלבנון, ושם נפל בקרב. במהלך המלחמה
אביעד סיפר לשיר אשתו ששיר לה משהו כתוב יומיים אחרי שנפל. שיר קיבלה מהצבא את מכשיר הטלפון שלו, ובו המכתב. לא לעשות אישו. אחד, לקחת את החיים באיזי. הכל בקטנה והכל עובר, אבל הכל כל כך משמעותי. לשים לב לפרטים הקטנים שרוב האנשים מפספסים. לחבר שמסתכל ומחפש עזרה ולא נעים לו לבקש. או לשכן שכותב בוואטסאפ הודעה לא ברורה ובעצם הוא צריך עזרה ותמיכה. 2. אנשים הם רגישים. הם כשהם לא אומרים. גם כשהם לא אומרים. לשים לב לא לפגוע באף אחד, גם אם לך זה נראה התנהגות תקינה, יכול להיות שזה מפריע למישהו אחר. 3. לדעת להכיל מורכביות. תמיד לברר את האמת שלך ולא לוותר עליה בגלל לחצים חיצוניים. אבל כן להיות פתוח לשמוע דעות של אנשים שונים. להשתדל תמיד לא להיות החלטי מדי, ולא לגבוה את הטון, אבל תמיד לתת מעצמך כמה שאתה יכול בצניעות ובלי לדרוש טובות בעבור העבודה שאתה עושה. 4. כסף. לא לעשות אישו מכסף, גם אם לפעמים יש שפע ולפעמים פחות, אבל שזה לא מה שינחה את החיים חלילה. בסוף הקדוש ברוך הוא מוריש ומעשיר, ומה שמגיע לך אתה תקבל. בכל מקרה, לחיות בתודעה של שפע, זה פותח את הלב. 5. משחקים ג'יפים וטרקטורונים, הכל מגניב ומוסיף פלפל בעולם המשוגע שלנו. אבל באמת שאין על הרגעים הקסומים של לימוד תורה לשמה, של ההספק והידיעה. אין יום שלא עובר עליי בגעגועים עזים לתקופה הישיבה. אז אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה. געגועי כמו דלתות שנפתחות בלילה. לנצח אחי אזכור אותך תמיד וניפגש בסוף. ויש לי חברים אבל גם הם קווים אל מול אורך המשגע. כשעצובים הולכים לים, לכן הים מלוח. וזה עצוב שלהחזיר ציוד אפשר, לא געגוע. לנצח אחי אזכור אותך תמיד וניפגש בסוף, אתה יודע. ויש לי חברים אבל גם הם קווים אל מול אורך המשגע. וכמו הגלים אנחנו מתנפצים אל המזח, אל החיים. כמו הגלים אנחנו מתנפצים אל המזח, אל החיים. אז אני הולך לבכות לך, תהיה חזק
למעלה. עדן פרוביזור, סרן ערן פרוביזור, זיכרונו לברכה, מאלפי מנשה, קצין שריון בגדוד 52, חטיבה 401, נפל בקרב ברצועת עזה. הותיר אחריו הורים ושלושה אחים, בן 21 בנופלו. עדן נבחר להיות מפקד הטנק הראשון שמוביל את החטיבה מיומו הראשון של התמרון בעזה ועד שנפל. הוא התקשר למשפחתו מתוך עזה מהטלפון של אחד הנגדים שהכניס אספקה לשטח. אחרי שיחות ארוכות עם אמו ואחיו ביקש מאביו שישאר לבד על הקו. עדן לא היה פנוי לכתיבה תוך כדי הלחימה האינטנסיבית ואמר לגיא אביו, אבא, אני מכתיב לך עכשיו את הצוואה שלי. אביו כתב את המילים ונצר אותן. יומיים אחרי כן עדן נפל בקרב, ואביו חלק עם המשפחה לראשונה את מילותיו האחרונות. אבא, אני מבקש לדבר איתך ברצינות. אני מבקש שתקשיב לי, בלי לכעוס עליי. אבא, אנחנו כאן בתופת, המצב על הפנים. אני לא יכול להגיד לך מה יהיה, אבל יש סיכוי שאני לא חוזר הביתה, אלא נשאר כאן. אני מבקש שתקשיב לי. אני רוצה שתמשיכו לחיות כאילו אני איתכם. אל תיפלו ואל תחיו בעצב. מבקש שתמשיכו ליהנות מהחיים, לצאת למסעדות ולטוס לחול, בכל הדברים שאהבנו לעשות. אבא, אני רציני. אסור שתעשו משהו אחר. אני רוצה שתדע שאני גאה במה שאני עושה, וגם אם יקרה לי משהו, אז יקרה, והכל בסדר. אני במשימה של החיים שלי, שומר על ארץ ישראל. שהכל יסתיים, והחברים שלי יספרו לך מה אני עשיתי, אתה תהיה גאה בי מאוד. נתת לי הכל בחיים, ואני מבקש שבאמת תקשיב לי. היו לי חיים טובים, חיים מלאים, ומלא אושר, וטוב. מקווה שאלוהים יהיה איתי, אבל גם אם לא, תדעו שאהבתי אתכם. והיה לי חיים מעולים. אבא, אתה חייב להבטיח לי את זה, כי רק ככה אני יכול להמשיך. רב סמל במילואים אלישע לוינשטיין נולד בה' בשבט תשמ"ה, 27 בינואר 1985 בארצות הברית. ובגיל 8 הוא עלה ארצה עם משפחתו. אלישע התגורר בחריש, היה נשוי להדס ואב ל6. עם פרוץ המלחמה גויס למילואים ושירת בשריון. כעבור חודשיים נפל בקרב בדרום רצועת עזה, כשטיל נ"ט פגע בטנק שבו שהה. בן 38 היה בנופלו. את המכתב הבא בחרנו דווקא לבחור, כתב לו הבן בן 11 בניה יעקב, מכתב של בן לאבא. אבא יקר, אתה היית הכל בשבילי במשך 11 שנה, ואתה תמשיך להיות בשבילי הכל לנצח, בעזרת השם. אבל כל אחד ואחד מגיע זמנו לעזוב, ואני שמח שאתה עשית את זה, תוך שמירה על ארצנו היפה. בשירים הארץ ישראלים שהיינו שרים, היינו תמיד צוחקים עליך שאתה לא יכול לשיר אותם, כי אתה לא נולדת בארץ, אבל עכשיו אני יכול להגיד בפה מלא, אתה יותר ציוני מרוב מי שנולד בארץ. אבא, אתה הגשמת את החזון הציוני על הצד הטוב ביותר. אתה נהרגת בשמירה על ארצנו ואני גאה בך מאוד. אני זוכר כבר מגיל קטן, מאז שידענו לקרוא, היית מתעקש שנגיע לבית הכנסת. הרבה מאוד ילדים בגיל שלי לא נמצאים בבית הכנסת כל התפילה, או לפחות רובה. אבא, לפניך היה לי עוד גיבור צבאי שעל שמו אני קרוי, בניה ריין. יהי זכרו ברוך. גם אתה כמוהו התנדבת ונפלת בקרב. אבא, אני לא יודע מה אני אעשה בלעדיך. אני בטוח שיעברו עליי עכשיו שנים קשות
אבל אני בטוח עוד יותר שבעזרת השם אני אצליח לעבור את התקופה הזו. אבא, היית משהו מיוחד, אבל אין מה לעשות, אתה לא פה יותר. להתראות, אבא. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי, ככה סתם, אבא טוב. אבא, אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי שלמסע הזה יהיה סוף טוב, שכל מה שאני עובר בדרך יהפוך חולשה לעוצמה גדולה. אבא, אני רוצה לחזור אליי, למצוא אותך שם איתי. במקור שלי אני טוב גמור, אבא, ושם אני מאמין בעצמי. יונתי בחגבי הסלע, השמיני את קולך, תשאיר לי שיר חדש חדש שיעיר ליבי ואת מיתריי. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, יאיר רויטמן, סמל יאיר רויטמן. סמל יאיר רויטמן, זיכרונו לברכה, מקרני שומרון, לוחם בהכשרה בסיירת גבעתי, נפצע באורח קשה בקרב בדרום רצועת עזה ונפטר. הותיר אחריו הורים ו5 אחים ואחיות, בן 19 בנופלו. יאיר כתב את מכתבו האחרון בכתב יד, לקראת אחת הכניסות שלו לעזה, והפקיד את הדף אצל הרס"פ. ליתר ביטחון הוא צילם את המכתב ושמר את התמונה בגלריה סמויה בטלפון. יאיר נפצע בקרב באורח קשה, ולאחר 5 ימים שבהם נאבק על חייו הוא נפטר מפצעיו. בבוקר הראשון של השבעה הגיע הרס"פ לבית הוריו של יאיר ומסר להם את המכתב. משפחה יקרה שלי, מקווה שלא תצטרכו לפתוח את המכתב הזה לעולם. לא רציתי לרשום את זה בגלל מזל רע, אבל
החלטתי לכתוב בשביל עוד איזה זיכרון, ואולי אפילו חיוך, ושתדעו כמה אני אוהב אתכם. רוצה להגיד לכם תודה על כל דקה בחיים שלי, על כל חיוך שנתתם לי. רוצה לבקש מכם שלא תהיו עצובים בגללי, שאני אהיה רק הזיכרון המחזק שלכם בכל מה שתעשו, וישמח לראות את ההצלחות שלכם כאן מלמעלה. רוצה לבקש סליחה אם פגעתי מתישהו, ורק רוצה שתמשיכו לעשות טוב. איתכם תמיד, יאיר. דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד מי שלא. דע לך שכל עשב ועשב יש לו תפילה מיוחדת מי שלא. ומשירת הסביב נעשה ניגון של רועה. כמה יפה, כמה יפה ונאה כשהם שומעים את השירה שלהם. טוב מאוד להתפלל ביניהם ובשמחה לעבוד את השם. ומשירת הסביב מתמלא הלב משתוקק. וכשהלב מן השירה מתמלא הוא משתוקק אל ארץ ישראל. אור גדול אזי נמשך והולך מקדושתה של הארץ עליו. ומשירת הסביב נעשה ניגון של הלב. נעשה ניגון של רועה. מתמלא הלב משתוקק. ארז משלובסקי, סמ"ר ארז משלובסקי, זיכרונו לברכה, מאורנית, לוחם בגדוד צבר, חטיבת גבעתי, נפל בקרב באסון הנמר בצפון רצועת עזה. הותיר אחריו הורים, 3 אחים ובת זוג בן 20 בנופלו. ארז כתב את מכתבו האחרון במדפסו האישי בלילה שלפני הכניסה הקרקעית הראשונה לעזה. 3 ימים לאחר מכן ארז נפל באסון הנמר. הפנקס שארז נסע עליו נמצא שרוף לגמרי מבחוץ, אבל עם מילים שבתוכו שרדו. היי, היה לי כל כך הרבה דברים לרשום, אבל ברגע האמת הכל בורח מהראש. מי היה מאמין שנגיע לרגע הזה שכנס לעזה בתור לוחם? תמיד חשבתי לעצמי שבא לי איזה משפט טוב, שיהיה שלי, אבל יחסית ציני, אבל עם משמעות. נראה לי אלך על המשפט, אם כבר, אז כבר. נראה לי אחלה משפט, מקווה שיתפוס. לדעתי למשפט הזה יש משמעות טובה. אפשר ללכת איתו להרבה כיוונים. אם כבר להיכנס, אז שיהיה מעניין. או אם כבר לוחם, אז שיהיה בגבעתי. סתם. בחרתי את המשפט בגלל שאני חושב שהדרך להשלים אותו זה, אם כבר להיכנס, אז בשביל המשפחה, החברים והעם. בסופו של דבר, כשאני הייתי ילד, תמיד הגנו עליי. עכשיו תורי להגן עליכם. נראה לי זאת הדרך הכי טובה. טוב, עכשיו לחלק הקשה. אמא ואבא יקרים,
אני רוצה שתדעו שאני תמיד אוהב אתכם, וגם כשהיו לנו טאקלים קטנים, אני יודע שזה מתוך דאגה. אני רוצה שתדעו שאני מעריך כל דבר שעשיתם בשבילי, והתמיכה שנתתם לי, ושזה לא מובן מאליו. גיא, איה ונועה, אני רוצה להודות לכם על הכל, על הריבים המטופשים שלנו, הצחוקים שתמיד היינו עושים, החיקויים שהיינו עושים אחד על השני. בקיצור, כל דבר שהיינו עושים ביחד, שתדעו שאני אוהב אתכם מאוד ומעריך כל דבר שעשיתם בשבילי. משפחה וחברים יקרים, תודה על כל התמיכה שנתתם לי, אוהב ומעריך אתכם מעומק הלב. תודה שהייתם חלק מהחיים שלי, אוהב אתכם, ארז. אם כבר, אז כבר. עמוק בלב, עיגולים של שמחה, באור גנוז, בנשמת אפך. עמוק בלב, עיגולים של כאב, אתה שונא, אתה אוהב. יהללו, יהללוך מלאכים, ולא תאבד דרכך בזוהר ובחשך. יהללו, יהללוך מלאכים, שמחות קטנות יאירו כניצוץ הכוכבים. לחיי התמימים ודוברי האמת, בכל החיים את חייהם באמת, שזוכרים את השמש ונוגעים באור, שיודעים אהבה שאינה בת חלום. יהללו, יהללוך מלאכים, ולא טובה דרכך בזוהר ובחשך. יהללו, יהללוך מלאכים, שמחות קטנות יאירו כניצוץ הכוכבים. איתי פריז, סמל איתי פריז, זיכרונו לברכה, מפתח תקווה, לוחם בגדוד שקד, חטיבת גבעתי, נפל בקרב בצפון רצועת עזה, הותיר אחריו הורים וארבעה אחים, בן 20 בנופלו. איתי כתב את המכתב האחרון שלו בטלפון הנייד, לפני כניסתו הראשונה לעזה, למבצע מורכב בבית החולים שיפה. הוא שלח את המכתב לחבריו, ראם ורועי, הוא ביקש מהם, שמע אחי, אני שולח לך ולראם הודעה, לא לקרוא אותה. זה אך ורק אם חלילה יקרה לי משהו, תעבירו להורים וזהו, סבבה? כשרועי ניסה להרגיע אותו, שיהיה בסדר, איתי, אני רגוע אחי, אני רגוע. סתם למקרה, ואני באמת רגוע. אחרי שאיתי נפל, רועי סיפר למשפחתו על המכתב, הם ביקשו ממנו לא להראות אותו עד הלוויה, ושם להקריא אותו בהספד. טוב, לא מאמין שאני רושם הודעה כזאת. למקרה שיקרה לי משהו. איזה מופרך זה לחשוב על זה, הוא מוזר. קודם כל המשפחה שלי, אמא, אבא, סער, נועם, אדל, אריאל, האנשים שתמיד יהיו שם בשבילי. אמא ואבא, כל החיים שהייתי צריך הייתם שם איתי. בכל מקום ובכל זמן. אני מעריך את זה תמיד. גם כשאנחנו רבים, תמיד, אבל תמיד, אני אוהב אתכם. ואתם האנשים הכי חשובים לי. סער, נועם, אחיי הקטנים, אני אוהב אתכם יותר מהכל. ושמחתי לראות כל אחד מכם מתעצב לו ובונה את עצמו לאט לאט. אני יודע שיכולתי להיות אח יותר טוב, יותר מכיל ויותר עוזר. אבל אני אוהב אתכם. אדל, אחותי היחידה, אני אוהב אותך. את מעלה בחיוך כל פעם שאני רואה אותך. מקווה שאת תגשימי את עצמך בעתיד ותהפכי לי אישה מצליחה. את פריירית לא קטנה. את מזכירה לי את עצמי רק שאת ילדה. ואריאל, אחי הקטן ביותר, אני מחכה לחזור הביתה ולתת לך חיבוק.
לא אתן. הבאת לי אור, כל פעם שטיפה אני עצוב או עצבני, אני מסתכל על התמונה שלך בטלפון ואני מחייב. אני באמת אוהב אותך יותר מכולם, ואתה האור שלי. סבא וסבתא, מאז שאני קטן, תמיד דאגתם לי וגידלתם אותי. תמיד נתנתם לי אהבה יותר ממה שנותנים בדרך כלל. אתם הייתם חלק עצום בחיים שלי. במיוחד אתה, סבא אלי. הסבא הזה, שכל פעם שהייתי צריך היה שם. לקח אותי לכל משחק, גם אם זה היה בקצה השני של הארץ. תמיד היית שם ותמכת בי. אין בעולם מישהו שאני אוהב כמוך. וסבתא, גם את תמיד תמכת והיית שם. אוהב אתכם מאוד. סבא יחזקאל, הסנדק שלי. אני אוהב אותך מאוד, היית שם שהייתי צריך. תמיד דאגת לעתיד שלי, ורצית את הכי טוב בשבילי. אני באמת אוהב ומעריך אותך מאוד על זה. למשפחה השנייה שלי, החברים מהבית, חתיכי. אפשר להגיד שהדבר הכי טוב בחיים שלי, זה שעברתי לכיתה שלכם. הכרתי חברים לכל החיים, תמיד הייתם שם כשהיה קשה. נכון, יש כאלה שאנחנו פחות בקשר, יש כאלה שאנחנו יותר בקשר. אבל החבורה הזאת זה משהו מיוחד. אני אוהב אתכם. אתם אנשים כאלה טובים, והחברים הכי טובים שיכולתי לבקש. קלדה, ראם, אפק, האנשים שהיו הכי קרובים אליי מאז הגיוס. ובכללי, אף פעם לא עזבנו זה את זה. אין לי יותר מדי מה להגיד. אני פשוט לא הייתי מאחל לעצמי חברים יותר טובים מכם. החבורה של פטבול ב-22:00. תמיד צחקנו על זה שבחיים לא היינו מאמינים שנהיה בקשר כזה טוב אחרי הבית ספר. אבל בסוף הפכתם להיות האנשים שאני יוצא הביתה אני מחכה לראות. אוהב אתכם בכמויות. הדר, הנזל, ירין ועידו. וכמובן החברים מהמחלקה שלי. הפכתם לאנשים שאני לא יכול בלעדיהם. הפלוגה והמחלקה הזאת בדם שלי, ואני אוהב אתכם. אני יודע שאם תקראו את ההודעה הזאת, אני כנראה במקום שקט וכבר לא איתכם. אני מקווה שתמשיכו את החיים, שתעזו ותגשימו את עצמכם בלי לפחד גם אם זה מפחיד. לא, אני לא מתחרט על שום דבר שעשיתי, במיוחד שלא על זה שהתגייסתי לקרבי ונפלתי בשביל המדינה. אני גאה להיות חלק מחטיבת גבעתי, אני גאה להיות לוחם. וגאה להיות חלק מהחיים שלכם, אוהב אתכם. קהל נכבד, תודה רבה. תודה על ההקשבה, לערב, למילים שלא נכתבו כדי לרגש, אלא פשוט כדי להישמע, כדי שישאר משהו. כדי שמישהו, אולי אנחנו ניקח אותם איתנו לדרך. המכתבים ששמענו הם לא רק תיעוד, הם צבא, חשוב שנדע, הם אהבה, הם אומץ שקט בתוך כל הכאוס. יש מכתבים שלא נספיק לקרוא לעולם, כי הזמן לא הספיק, אבל דווקא על כן, אנחנו כאן כדי לומר שלא שכחנו גם אותם, שאנחנו נושאים איתנו לא רק את השמות, אלא גם את המילים, את הבתים ואת ההבטחות. אנחנו ממשיכים בחיינו למענם, ונמשיך לאהוב, נמשיך להגן, נמשיך לחלום, נמשיך לפעול מתוך זיכרון, מתוך מחויבות עמוקה לאור שהשאירו, לו יהי. עוד יש מפרש לבן באופק, מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. מה קול ענות אני שומע, קול שופר וקול דובים, כל שנבקש לו יהי. לו תשמע בתוך כל אלה גם תפילה אחת מפי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי,
שכונה קטנה, מוצלת, בית קט עם גג אדום, כל שנבקש לו יהי. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב הלום, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. ואם פתאום יזרח מאופל על ראשנו אור כוכב, כל שנבקש לו יהי. אז תן שלווה ותן גם כוח לכל אלה, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. תודה רבה לכם קהל, תודה רבה לשחקנים האהובים שלי, למשה, שני, אורי, אפשר למחוא כפיים, ליונתן אאוטשולר, למיכאל כהן, לדויד, ליקותיאל וללירן, תודה לכם, וכמו שנהוג, וכמובן תודה לכל המורשת שלנו שהגענו. אנחנו רוצים פה בכל טקס, ברשותכם, אמנם זה לא טקס, אבל אוקיי, זה גם לסיים בשירת התקווה ובשירת אני מאמין. שיבוא.